מחפשים להעביר יום בקצב אחר? עלו על הרכבת וסעו להתפנק. פשוט להגיע, בלי דרכון, בלי מזוודה, ליום של תרבות, היסטוריה, נוף משגע ובעיקר שלווה. תוסקנה המקומית במושבה הציורית זיכרון יעקב. את היום פותחים במדרחוב דרך היין, מעין מוזיאון פתוח ברחוב הראשי של המושבה. בתי האיכרים הראשונים במדרחוב עברו שימור ושחזור והוסבו לגלריות, חנויות בוטיק, בתי קפה ושאר הפתעות. ממשיכים לשיעור היסטוריה מרגש בחצר בית ארונסון, בו שוכן מתחם מוזיאון מחתרת נילי. הבית של המשפחה הוותיקה וסיפור המחתרת בתקופת מלחמת העולם הראשונה הפכו במרוצת השנים לסמל של המושבה. ומהיסטוריה לחוג יצירה ספונטני. שחררו את הראש והפעילו את הידיים בסדנת יצירת נייר בשיטה סינית עתיקה, חוויה המתאימה לכל המשפחה. מזכרת יפה מזיכרון היפה. אחרי שעבדתם קצת, הגיע הזמן לנוח עם כוס יין. מבקרים במרכז תרבות היין, במתחם יקבי כרמל. ביקב, שהוקם בתמיכתו של הברון רוטשילד ב-1892, נחשפים לתהליכי הייצור המקומי, ובעיקר נהנים מהתוצרת הסופית. לחיים. וזה בדיוק הזמן להפסקה פסטורלית בגן טיול. מתרשמים מהעץ שנטע במו ידיו הברון הנדיב, נחים על המדשאות ומסיימים את היום עם טעם של עוד. אחרי יום מלא בחוויות, כל שנותר לנו הוא לנסוע ברכבת וליהנות מהדרך הביתה.